יום ראשון של הטיול השנתי, טיול שנתי י' ב' בהר אמיר. אחד מערי אילת הידועים. מערי אילת הידועים. עכשיו בהליכה, כבר אחרי שעתיים הליכה, אחרי מנוחה קצרה, ממשיכים ללכת בעלייה. אפשר לנו לראות טיפה יותר מחצי. מאלה שמגזימים. ושפה חברים, האבן הזאת קסומה. תסתכלו עלי מקרוב. יש טענים שזה נוף יפה, אני טוען שקצת פחות, אבל אפשר להבין את הנוף קצת, כן. אני טוען שפחות. כי אתה מסתכל כל הזמן על המצלמה, ולא על הנוף. כן, ומבחינתי המצלמה יותר יפה. יש פה חול תובעני, חול של ים. יש פה חול. יש פה חול של ים. קונכיות. כן, תראי זה, יפה. אשכרה חול של ים. תראה, זה נראה כמו שביל לתוך... וואי איש הלכת, אני עולה על הסלעים. הופ! איש הלכת על החול. חול תובעני מדי. תובע ממני יותר מדי דברים. כן! אז המסלול לא כזה קשה. בסדר. הוא מאתגר. כן, מה? אני לא אוהב את המזג, את הרוח. אתה שיש שמש יותר טוב. אבל בסדר. הנה, סוף סוף שמש. פה אמרו לנו שאנחנו כבר רואים את מצרים? לא, לא, מצרים זה ביום השני או השלישי. הנה, אנחנו רואים את המפרץ. בואו נהפוך את המצלמה. אי אפשר להפוך את המצלמה. בואי תראו את המפרץ אילת. רק שנייה שנתהפך פה. אל תלך אחורה בימי שאתה. כן. לא יודע, אבל לא רואים טוב. בסדר, לא נורא. היה לי מקץ יופי, אוקיי. כשהיינו בעזה, הוא כל פעם נתן תדריך בטיחות בלילה. אתם רואים דמות? אתם רואים דמות חשודה? לפני שאתם יורים בה, תבקשו ממנה לחייך. שלא תראו לי אותה. עצור חייך. כן, אנשים באמריקה שהיו לי, העיפו אותו על שטויות. סתם קנאה של מפקד אחר. תכלס כאילו... תגיד מישהו היה גידן, הוא נגיד... וואי, עוד הליכה ועוד הליכה. זה כבר הליכה מעצבנת, כאילו, בלי קטע כבר. למה בלי קטע? כי זה... לא, זה סתם כבר ללכת בכל ים כזה, ופה למטה, ו... אלה, צריך לרדת את כל זה... כל זה צריך לרדת. זה לא כזה עמוק, זה 10 מטר. לא, בסדר, יש פה סולמות. יורדים, יורדים. בוא נראה את התהליך של הירידה. נו! עד למטה. תיכנס לבלוג, זה יובל. זה יובל המבולבל? היי, מה איתי? זאת שיר, המבולבלת. שיר הכי יפה. הכי יפה וחמודה. זה אני. רגע, למי אתה מצלם? אני צריך לפתוח בלוג. בלוג? אני בבלוג שלך? איזה גבר. אני רוצה... שלום! זה ירדן, המבולבלת. אני בבלוג של טוב קליין, מי היה מאמין? אדור, אתה עדיין בבלוג? בטח, כל הירידה בבלוג. כל הירידה זה בבלוג. אנחנו יורדים עכשיו ירידה מסוכנת, חברים. עושים איתם גמבלינג. אנחנו איך קוראים להרים האלה, נו? הר אמיר. מלאי, מלאיה, עושים טרקים. אה? תמיד. מי זה? כולם. וואלה, זה בלוגים? כל הכבוד. בלוג? מה, כמו ימוש? ימוש? כמו ימוש. בלייב. זה בלוג שלך? רק יותר מעניין. שלום, הבלוג של דור. זאת יובל. זאת אני, יובל. זה דור.
דור קליין. זאת דנה. יחיאל. ועכשיו עושים את הירידה של חרציצית היגבת. חרציצית היגבת. מה זה השיר הזה? מה? למה לא? חמלי, חמשלי. אני מצלם. אני אזהה לך את הפרצה. יש לו בלוג. מה זה ליוטיוב של מי שיזמין? עוד לא פתחתי. זה לסוף שנה, לכל הסרטונים נכנסים לזה. קוראים לזה. לספר מחזור. מקבלים דיסקים עם סרטונים. תעשה, תצלם אותי. תראו איזה ירידה, אני אוריד עכשיו. איזה ירידה. תראה להם. שעד שלוקח לשיר. כן, זה דקה ומשהו. וואי בואו, אני אכין מאמא שלך פשטידה עלק מיינור עושה רומה, זה ולוג מה אתם מקנים? צלם את רומה הנה, זאת רומה איפה היא? הנה זה ולוג שלום, אני רומה טיים למות סתם בוכים, סתם בוכים ילדים אוהבים לשקוט בן השם נטר עליי אתה מחליק פה? אפשר לקחת איזה ניסור ככה ותתפסי עוד שנייה, אני אעשה פה שפגעת טיול בערי אילת לא אישה לי מספיק מזיכרון די לא יורי גרקי שוב ירידה ועלייה. כל המסלול הזה, ירידות ועליות. אחרי כל ירידה, מגיעה עלייה. אני לא, אני עושה כל מסלול. יאללה, להתקדם. מי שמקצר במסלול, מקצר בחיים. איך שאומרים. בטח הוויה. וואנה, קשה ללכת כל המסלול הזה ביד אחת, אבל מסתדרים. כשרוצים משהו מאוד, אפשר להסתדר. אז אתה אומר שאני פוצה את עצמי. הם הולכים מהצד שני כולם. הם סתם מאבדים את החוויה של לרדת. אנחנו עולים את כל זה. הם הולכים מלמעלה. הם הולכים משם, בזבוז. הם מאבדים את החוויה של הירידה. זה מוריד את כל סופגנות שאכלתי השבוע אתה יודע כמה סופגנות אכלתי? הגענו לי יש עוד עליה אתה מסריט את עצמך מדבר ועולה? כן כאילו איזה מטייל ו... די בין הערים כזה הגענו למחנה חניון פה ישנים הנה זאת רומן כמעט האוהל אוהלים זה האוהל שלי זה כל האוהל שלי אחר כך יהיה פה חשמל נוכל לראות יותר טוב מקימים אוהלים, מסתפחים ולהקים אוהלים. הם מסתפחים ולהקים אוהלים. הגענו למעל. וואו! הנה יאלי. דור נפל חברים. הגענו למעל, אין מקלחות, אני הולך לחפוף. אף אחד לא רוצה לבוא איתי. שוב, איזה נפל, אני נפל כמעט נפלתי, לא נפלתי כמעט לא נפלתי כמעט כמה זמן זה? נשאר לי עוד 5 דקות באחסון, נובע לי הג'יגה הנה ג'וני, מרק כמה זמן?
מרק חם? עוד ניקח, עוד מעט גם אני אקח מרק חם. בפלסטיק זה מסרטן. הלאה, איך לאכול קצת, מה אתם אומרים? הלאה, התחלנו לחתוך סלט לארוחת ערב של היום הראשון. הנה, זה רותם. מה אתה עושה, יומני שלו? זה דורל, ניטאי.